אנחנו אומרים לחמאס אמירה מאוד ברורה. אין, תקשיב. צה"ל לא מתעייף. אנחנו מתחזקים ככל שאנחנו נלחמים יותר. יש פה יותר ניסיון, יש פה יותר יכולות, יש פה יותר מקצועיות, ויש פה גם יותר ערכים ונחישות. ואנחנו הולכים מאוד מאוד חזק, וזה שאתם מסכמים כאן 3 שבועות, כ1,000 מחבלים הרוגים, כ1,000 שבויים, זה הישג מאוד מאוד גבוה, והוא להכות את חמאס, שוק על ירך. אנחנו נותנים ליושבי החלק הצפוני של העוטף ביטחון הרבה יותר גבוה, ואנחנו מייצרים את התנאים לזה שהביטחון הזה יהיה לאורך הרבה מאוד זמן, שהוא לא יהיה נדיף. הגעה להסכם היא מורכבת, אבל מתוך העוצמה שאתם מפגינים כאן, מתוך העוצמה שצה"ל נלחם ב7 חזיתות, ב7 זירות, בצורה מאוד חזקה,